טבלה מאוד מעניינת, משמעתית, וגם יש בה את התנאים המדעיים לטבלה אמיתית. כידוע, שהמדע הכיר בה קודם בתורה. מה עושה את הטבלה המשמעותית? דבר ראשון, היא מופיעה ספר אחד, זה ספר בראשית, מפרק כף ד' לכף ח'. ההופעה המינימלית בתורה של שמירת שבת, כן? כלומר, מכל ההופעות, יש אולי שתיים, שלושה, שמירת שבת מינימלית מופיע פה. להגבלה, שמירת שבת שומרת. את מי שומרת? את בני ישראל. מגינה, כמובן, שבת מגינה ראינו, והשביעי באוקטובר שכל אלה שומרי שבת,